יאללה, ברכה שכל מילה בדברו. כל אחד מאיתנו, כמו אומר, זה אולי 20 פעם ביום, אני יודע כמה. בערך 15 פעם ביום. אז אם שכל מילה בדברו, אז אומרים את זה כל הרבה פעמים, זה הברכה הכי שכיחה שיש. אז כיוון שהכי שכיחה, אז צריכים לכוון בהרבה, למה? כל הרבה שנות קודש, כל הרבה אחוזים של שנות קודש, מתוך 100 ברכות יש, על הברכה הזו שבאת. אז יש לומר, כדי לגמוז את הברכה שלה, כדי לעורר רק את המחשה, מה זה שהכל? הכל זה יובל. יובל זה 50, 50 זה משיח. משה רבינו חי 120 יובלות, זה כל העולם. 6,000 שנה, זה 120 יובלות, משה רבינו חי 120 יובלות. משה רבינו זה משיח. משה רבינו 13 מידות, עלי משיח. משיח זה יובל של העולם. רבית זה שהרבינה, 50 של רבינה זה משיח. 50, אמא זה 50 של רבינה, בעולם הבא, ידוע לכולם. חגת נעים זה אבנים, אימא זה השערים. 50 שערים מנה זה משיח. אז זה הכל, הכל זה משיח. זה התכלית של העולם. מה התכלית של העולם? לבוא לידי, לידי משיח. הכל נהיה בדברו. אבל ממה זה דבר? דבר זה התורה. התורה נקרא דבר. עליה נאמר בפסוק, דבר ציווה לאלף דור. מה זה אלף דור? וכי יש רק 26 דורות מבראשית ועד מתן תורה. איך אתה אומר אלף? אלא תתקיעה דורות שקדמה התורה לעולם. נושא שדברו, מה זה דברו? דברו זה אומר את התקיעה דורו שהתורה קדמה לעולם. ומה זה הכל? הכל זה היובל של משיח, שמה שהוא עתיד להיות בסוף העולם. כלומר, הכל נהיה בדברו. זאת אומרת, מה מחבר? את אותו תתקיעה דורו של דבר סיבה לאלף דור, תתקיעה דורו זה מעיקרה, מחבר אותם אל משיח שבסוף, שזה הכל, והכל זה יובל ויובל זה משיח. לקחת רק שני קצוות של העולם, הכל זה אחד. איך אומרת, זה ידי מילה, מה זה מילה? שם מאיה. יש לכם עליכם, עושה מילה. מה זה שם מאיה, אומר הסוהר? מה זמים להתגלה, מה זמים להתגלה? שהסוף מונח בת כל הכבור. התחלה זה ענה זמין, מה זה זמין? אני הולך מההתחלה אל הסוף. וענה זמין, אני כבר אומר שם מעיקרה על שם הסוף. זה נקרא אחד. מה זה כוח של יובל? יובל אומר הכל אחד. יובל אומר, 120 שנה עם רבינו, כל העולם זה אחד. נורמלי שיש 120 שנה זה כל העולם? כן, תאר מיום 16 שנה, אבל אם אני אומר יובל, הכל אחד, הכל מתגמד בנקודה אחת, משה רבינו איש אחד, חי את כל העולם. כי יובל מגמד את הכל בנקודה אחת. זה הכוח של יובל. הנה, מגמד את הכל ואומר לך, מי ראיש לה? שאתה תקיעה דורות. ועד משיח הכל מתגמד בנקודה אחת. אני יובל שכל העולם בנקודה אחת. מבחינת יובל לעשות יובל אחד, זה המטרה של כל העולם מתגמד כל העולם בנקודה אחת. נורמלי מי תזכייה דורות לפני בריאת, לפני תזכייה דורות, לא יודע מה זה דור, לפני בראשית ועד משיח של יובל בכל העולם כולו, הכל זה אחד, השני אחד, כדי זה. אפשר לחשוב על זה, אפשר להסיק לזה אפילו, אבל הידיעה הזו, זה לא מרב סמיגרי, זה כמו מספיק אפילו מי שאלה לחשוב על זה, או אני צריך לחשוב על זה, תן ביתה בקיר, שאני מקום מתפציץ לקיר מרוב ביתה. נכון, אפשר לחשוב על זה, אבל לפחות עד את הכותרת. ומי ששמע את המילים האלה, הוא לא יהיה מסוגל לקחת כוס קפה ולהגיד שהכל נהיה בדברו על ידי הושטת יד. מושיט יד, אנשים אומרים, אה, שהכל נהיה בדברו, וזה אצלם השבע שניות, אז מושיט את היד ומחזיר את היד. אני אומר שהכל נהיה בדברו, למה? שבע שניות לוקח לו, להושיט את היד לכוס ולהחזיר את הכוס מהשולחן לפה שלו, אז בשבע שניות הוא מתכנת, לא ככה הוא יברך שהכל נהיה בדברו. לא איזה תכנות ששבע שניות להחזיר ולהוציא את היד, אלא מדובר, לא שבע שניות מדובר כאן, אלא מדובר כאן מתתקיעה דורות ועד משיח. לא שבע שניות שלא שתת יד פה, וכל עולם כולו מקופל פה, צא וחשוב מה אתה מפסיד אם אתה לא חושב את זה.